גילי, הוא מתחלם לך. אני יודע אם צריך לזה ללמוד עכשיו. לא, עושה לך את החלות. בסוף הרשת, בסוף הרשת אנחנו קטעים. בסוף הרשת, אין לו. עמוד אחד. אני אקטע איזה. ברחיים זית, יש להגיד לאכול שירף כניסת המצריס על חסר הזרה. תראה שהוא התחיל. הלכה האחרונה בפרשת אמור. יש להגיד לאכול שירף כניסת המצריס סוף חסר הזרה. ושוב, חיבוב מצמא. וכדי שישאר את העם המוציא בפיו. וכתיב ברוך תנקה ומשרתך. ויש בזה תיקון לפגיעה מברית. ומנהג יפהות. אך בתנאי, דקים לבין השם שלא ישכחנה. ואם שכח ולא עבודה, מה יענה? ועד לבא, מגרעות קטן. העיין בכף החיים, סימן כף ג' עד ג' וככה שכחן לא ינהג בכך. על כל פנים, מזהר האדם לאכול חתיכת פת מעט מן השולחן, סמוך ממש לנטילת מים אחרונים. אז יש שני טעמים... זה של שבת או כל אורחה? כל סמוך. יש שני טעמים, למה נוהגים לאכול שירה פרוסת המוציא בסוף הסעודה? יש כאלה שהם נוהגים, מוליך נפלאג'י ככה כותב, ששירו בוצע את המוציא. אבל דברך, ברוך אתה השם נקרא לך עולם, המוציא לחם מן הארץ. דברך המוציא, שם את החתיכה שהוא אכל ממנה, הוא יצא ממנה, אז אכל את החתיכה ממנה, שים את זה בצד, מתחת הצלחת, דבר הסמוך, וכל הסעודה שיוכל משאר הלחם שבשולחן. לפני ברכת המזון, אז שאכל את החתיכה הזאת של שהוא יצא ממנה, החתיכה של המוציא. ואז יש שני טעם, טעם אחד, כדי שישאר טעם ומוציא בפה. כדי שישאר טעם ומוציא. כתוב ברוך תנאך ומשרתך. כאילו זה, הברכה לא חלה על דבר ריק. הברכה חלה אם נשאר משהו. אז הנה כאן, ברוך תנאך ומשרתך. כמו באפיקומן, כדי שישאר לו טעם של האפיקומן בפה. אז כך גם כאן, משרתך היא לשון שער, לשון שעריות. שהוא משאיר מהמוציא. משאיר מהמוציא ומשאיר לסוף הסעודה, אז זה ברוך. אבל יש טעם על פי הסוד, זה תיקון, תיקון לפגיעה מברית. טוב, זה סדר. אבל, ונשאל יותר, אדם ששכחן, זאת אומרת הוא שוכח, הוא לא שם לב. אז עדיף שלא ישיר, למה שלא ישיר? בגלל שזה לא חיבור במצווה. אתה כאילו מבזה את המצווה. כן, הרי אתה משאיר את זה בשביל לאכול את החתיכת המוציא. אחר כך אתה לא אוכל את זה. שים על זה מדמיקה, לא לשכוח. אז כאילו אתה מזלזל. לכן השכן לא ינהג בכך. אבל על כל פנים יזהר האדם לאכול חתיכת פת מעט מן השולחן, סמוך ממש לנטילת מים אחרונים. למה? אז דיברנו על זה, שדיברנו על זה בעל פה, ש... זה מצוי הרבה בסעודות הגדולות, שעובר זמן עיכול. כמה זמן עיכול? מרן בשולחן ערוך כתב שכל זמן שהוא שבע מאותה אכילה. מרן לא כתב את השיעור של 72 דקות. מרן כתב שיעור שהוא שבע מאותה אכילה. כל זמן, זה הלשון של מרן. אבל הפירות, תכף נראה, מצטרף. תכף נראה, זה אחרת. עוד משהו ששמע באותה אכילה, או שהוא מרגיש רעב. עד מתי יכול לברך, אני קורא בזמן קפ"ד, סעיף ה. עד מתי יכול לברך? אדם אכל, עד מתי יכול לברך ברכת המזון? עד שיתעכל המזון שבמעל. וכמה שיעור, כמו שיתעכל המזון שבמעל, כמה זמן שיעור עיכול? כל זמן שאינו רעב מחמת אותה אכילה. כל זמן שהוא לא רעב. זאת אומרת, הוא לא מרגיש שהבטן שלו מקרקרת,
הוא מרגיש שעדיין זה תפס. כן, אבל... המכונה עוד לא התחילה לטחון שם הריק. שני מושגים, בין שהוא סגר, מותר... אז אמרתי, כל זמן תיקנתי את עצמך. לא, אני להאמין, להאמין. וכמה שיעורו, כל זמן שאינו רעב. מחמת אותה רעב. ומשעה שהתחיל להיות רעב, אבל מי שלא נתעכל עדיין לגמרי, כי נתעכל לגמרי עדיין, אם עבר הזמן הזה, שהוא כבר מתחיל להיות רעב, אפילו שלא נתעכל עדיין לגמרי המזון, אבל זה כמו כי נתעכל, ואז הוא הפסיד את ברכת המזון. וכן נמי אומר מרן, וכן נמי לעניין אכילת פירות ושתיית יין, אם אינו רעב ולא צמא ותאב לאותן פירות, הוא לא רעב, אז יברך. אם אינו יודע לשער אם נתעכלו, אם הוא לא יודע לשער, מאיפה אני יודע אם הוא עושה להתעכל או לא להתעכל? שער בעצמך. על מה מדובר? פירות, יין. כן. אה, זה גם כי הוא עדין, גם לגבי ברכת המזון, גם לגבי... לא, אבל אם יש שם בשבועות אומרים, אם אדם נשאר בבטיסט כל הלילה, שדה אחד הלילה קפה, הוא אוכל משהו, והוא מכוון לפתור כל הלילה, הוא לא יצא מהבטיסט, הוא לא צריך לברך. מה עוד צריך לברך? על הקפה, על ה... אתה מדבר על ברכה ראשונה, מה על ברכה האחרונה? ברכה ראשונה. אנחנו מדבר על ברכה האחרונה. אדם שעקד ולא ברך, חל הפרסק, זה לברך מורה נפשות. הוא לא ברך מורה נפשות. נזכר אחרי שעה, הוא לא ברך מורה נפשות, הוא לא יכול לברך. יש איזה שיעור של זמן. איך? אין שיעור של זמן. בטוח שהוא לא רוצה שתייה או אוכל. אין שיעור. מרן לא כתב שיעור של זמן. מרן כתב שבפירות, אז שישאר בדעתו. הוא רעב כבר או שהוא עדיין לא רעב? מה הוא מרגיש? תחושה של רעב, אם הוא מרגיש כבר תחושה של רעב, סימן שהאכילה שהוא אכל כבר עבר שיעור העיכול. אבל גם האוכל. הפוסקים כתבו, החברים כתבו, ששיעור העיכול... כמה זה שיעור העיכול? תגידו את זה. 72. אה? 72. כמה זה שיעור העיכול? של סעודה או של מזונות, זה אותו דבר. סעודה. כשאדם אוכל סעודה, כמה זמן שיעור העיכול? שעתיים, שלוש. שש שעות. שש שעות. כמה זמן אתה צריך לחכות שאכל בשר, אחר כך רוצה לאכול חלב? בשר. כדי שיעור העיכול. למה? אבל מה זה קשור לעיכול? שיעור עיכול בשר. הרי עכשיו, תראו, אם אני אוכל מאכל חלב, אני יכול לקלח את הפה ולא יכול להגיע את בשר, נכון? אבל החלב עדיין בבטן. חלב עדיין בבטן. זה לא בגלל שזה עדיין בבטן. לא. זה בגלל שהבן אדם, או בגלל בשר שבין השיניים. זהו, זה מה שזה נכון. שזה בשר בין השיניים, או בגלל שכשבן אדם, הבשר הוא מושך טעם. זאת אומרת שכשבן אדם אוכל בשר, גם אחרי שהוא אכל, עדיין הטעם מצוי לו בחך. עולה ויורד. בחך, עדיין, זה לא מעל גירה, אבל עדיין הטעם לא... השומן של הבשר עד שהוא נקלט בבשר, הרי בגוף, אז זה לוקח לו 6 שעות. חלב, יותר מהר. אז הנה קדמי. לפי עכשיו, בחלב, אין את הטעם של בשר שבין השיניים. כשבן אדם אוכל חלב, נתקע בחלב בין השיניים. זה הכל עובד. אפילו בגבינה, הוא לא צריך לאכול את זה, לא צריך. רק בבשר יחמירו, כי בשר הוא קשה. בן אדם צריך ללעוס אותו ככה, ללעוס את היטב. ויש פירורים שנשארים ככה בין השיניים. אבל זה החששות. אז אם ככה, אפשר ללמוד מזה לשאר המשלים? ככה יש אומרים. אבל שוב, כל מה שאנחנו אומרים, גם מי שיגיד ששיעור העיכול זה 6 שעות, זה בתנאי שהוא עדיין מרגיש שהוא לא רעב. אם הוא ירגיש שהוא רעב, אז שאחרי הרעב זה 10 דקות כבר, זהו, אתה מרגיש שאתה רעב. זהו, אין מה לעשות. הוא מרגיש רעב, הוא רעב. אז אם אכלתי ואחרי שעתיים אני אעלם, עדיין לא מרגיש שאני יכול לברך? כן. כי ברן לא כתב זמן. זה צריך לראות. זה לגבי... ומה זה 72 דקות הזה? זה השערה שנתנו. השערה שנתנו, שפחות או יותר זה זמן שבן אדם הולך, שיעור עיכול. כמו אתה יודע, אתה צריך ללכת לפי הקיבה מאשר לפי הזמן הזה. זה כל בן אדם באשר הוא. אומר המשנה ברורה, כאן אנחנו נגיע להלכה שדיברנו עליה. מה שמרן כתב, עד מתי יכול לברך ברכת המזון?
עד שיתעכל המזון שבמעל. וכמה שיעורות? מרן אומר, כל זמן שאינו רעב מחמת אותה אכילה. אומר, יש לנו רע, מה זה מחמת אותה אכילה? נראה שהוא בא להוציא, אם הוא משער שבאותה אכילה לבד, היה כבר שיעור להתעכל, והיה חזר להיות רעב. ובעוד איזה משך, כאילו במשך הזמן, אכל עוד משרה מיני מזונות, ומחמת אלו הדברים אינו רעב. ואחר כך נזכר שלא ברך ברכת המזון אחר האכילה הראשונה. לא יכול לברך עוד ברכת המזון, שכבר בטל אותה האכילה. זאת אומרת, הוא אכל לחם. אחרי שהוא אכל את הלחם, אכל אורז, אכל תפוח אדמה, אכל קוסקוס, אבל את הלחם הוא גמר. עכשיו עבר 3 שעות, הוא לא רעב, ובטח שהוא לא רעב, כי הוא אכל עוד הרבה דברים שפה הביאו אותם בתוך הסעודה. אבל מה שהוא לא רעב זה בגלל הדברים האלה, זה לא בגלל שהוא לא רעב מהלחם. אם הוא לא היה אוכל עכשיו את כל האורז והתפוח האדמה, הוא היה רעב. אז הפסיד את ברכת המזון. לא, אבל הולכים אחרי הלחם, יש כאלה שאומרים את כזה יצפות בהתחלה, וזה נגמר סיפור. על זה אנחנו מדברים, שלא טוב. אז רק על הפת? מה? ברכת המזון הולך על הלחם. רק על הלחם, על כל הסעודה. כי כל הדברים האלו נחשבים כתפל לסעודה. של הלחם. תפל, כתפל הפת, נכון? באמת דברים אומרים שאחר שגמר אכילתו הראשונה, השיח דעתו מלאכול עוד. אבל אם היה הכל במשך סעודה אחת, כגון מה שרגילים בסעודות גדולות שיושבים כמה וכמה שעות, ולפעמים יש שיעור עיכול מאכילת פת שאכלו בתי אכילה, אף על פי כן יוכלו לברך לסוף ברכת המזון, כיוון שבתוך משך הזמן הזה אוכלים פרפראות וכסנים ושותים, הכל סעודה אחת היא, וכלא נתעכל המזון הראשון דמי. זה ההכרעה של המשנה ברורה, שבסעודות הגדולות, כיוון שאני לא מסיח דעתי מהאכילה, אלא עדיין חושב על הלחם, חושב על ה... אני ממשיך לאכול, לא הסחתי דעתי, אז הוא אומר שיכול לברך ברכת המזון. הכף החיים, כאן, הוא כותב, היות וזה ספק, אז שבן אדם, לפני ברכת המזון, תאכל חתיכת פת, ואז אתה תראה שאתה, יש לך התחלה בסוף, אתה מחבר את הקצוות. תחילת הסעודה על פת, סוף הסעודה על פת, לא הסחת דעתך, לא עבר שיעור עיכול, כי עדיין לא משכתי את ידי מהפת, כל מה שהבאתי עד עכשיו זה רק בשביל שזה דברים המתלבטים עם הפת, זה דברים שהם תפילים לפת, ואז במילא יוכל לברך בשופי, לא ייכנס בכלל לסלע המחלוקת. אז זה מה שבן ישחק כותב, שטוב שיוכל חתיכה של פת לבסוף, כדי שזה מציל אותו מהספק הזה. אז זה בחתונות שבן אדם מגיע מוקדם, מגיע ב7, יושב, נותן ידיים, מברך ברכת המזון ב-11, 12. יש לך הרבה מעבר לשיעור עיכול, כמעט 6 שעות. אז, לא, בדיעבד, יכול לברך ברכת המזון, לפי מה שאמרה המשנה ברורה. אבל הוא כל הזמן אוכל, כל השעות האלה. נכון, אנחנו מדברים שהוא אוכל, אבל אתה אוכל גם, בדברים שהם לא פשוט את הפת. לא יעבור לך זמן עיכול, אתה לא תרגיש רעב. למה לא אמר שיעור עיכול? שיעור עיכול של הלחם עבר, זה מה שאמר לך, אוכל כזית, אוכל חתיכה, וזהו. והשאר, הכל... זה מה שקורה לך בדרך, בדרך... אתה אוכל אורז ודברים כאלה. אורז מברכים ברכת המזון? לא. לא? אז איך אתה מברך ברכת המזון? בדרך כלל. אתה מברך על הלחם. והלחם כבר עבר שיעור עיכול. בדרך כלל אתה אוכל את הלחם, אני משנה, אם אחר כך אתה אוכל בורקס או מה שמביאים, אחר כך אתה אוכל את זה בתעוף ואתה עזב, אתה עבר הלחם מזמן כבר. אתה לא אוכל את הלחם כבר חלק. בדרך כלל אתה אוכל את הלחם, רק אתה לא אוכל. אבל זה בעיה. כמה זה מזמן? אתה חושב, מנה ראשונה, אחר כך יש מנה שנייה, יש לך זמן ביניהם ו... כן, אז זה טוב, שבן אדם שם לעצמו שם יש לחם על השולחן. מדי פעם אתה תאכל חתיכה מהלחם. אתה צריך לאכול כל פעם קביצה. אז זה לא משנה כמה אני אוכל בסוף. אני משייר משהו. הכף החיים מחמיר, אומר שטוב שיאכל כזית פת בסוף. אבל יש לנו כתוב כזית, אמר מעט פת. אחרי כל הבשרים והדגים, יכול לראות כזה את פת. אמרתי מעט פת. היה ראשון משל, נמצאים עכשיו שם בשולחן, אנחנו 10, אדם רוצה ללכת. אם הוא עושה זימון, אחרי שהוא עושה זימון, כולם ממשיכים לאכול, שהם מברכים, הם כבר לא צריכים לזימון, הם מברכים לזה. אני
עשרה מכוס, הם נמצאים מעשרה של עשרה מכוס. בקטע מזונון כוס. לא, גם שלושה אפשר. עושים ברכת המזון בשלושה כוס, כתוב שיש בזה ברכה גדולה. מי שזהיר לברך ברכת המזון על כוס, זה ברכה גדולה. עוד כבר מסור מיון. זוכה לדברים הרבה. זה שנה. בגמרא כתוב שילתא, אשתו של רב נחמן, זוכרים את הסיפור הזה בגמרא ברכות. ביות, גמרא מספרת שרב נחמן שתה כוס של ברכה ולא נתן לה. הלכה שעברה 400 חביות יין למטה במחסן, נפצה לו. למה אתה חושב שאני צריכה יין? הוא תריזה, הוא יש לו יין. הוא תריזה, הוא יש לו יין, נהנה. עוד לא, אשתו, מה הוא? אל תספר לי שתי יין. אבל הברכה של בדבר. ובזוהר כתוב שיש בזה הרבה סודות. הרבה סודות. אז כל פעם שבן אדם מברך ברכת המזון, למשל בשבת זה מצוי הרבה. ביום חול, כל בן אדם אוכל בשעה אחרת. הוא חוזר הבית בשעה מסוימת. הילדים בשעה אחרת בבית. לא יוצא לו שיש זימון. בשבת, כולם אוכלים יחד. אז יש לך זימון. מספיק שניים גדולים, אחד ילד. ילד אחד מצטרף. אתה עושה זימון על כוס. יש בזה ברכה גדולה. צריך לשב בכבוד על השולחן. אבל מה קורה אם בן אדם ישב לאכול משהו קוסקוס, מזונות, משהו כזה? לא. פתאום חשקה נפשו והמוציא. לא. יכול לעשות את זה, כאילו, את זה בעיה, אבל יכול למוציא. שבע, איך המוציא? אם הוא יכול לקבל את זה, כן? ומה אם יקבל את המזון? אתה רוצה אולי ברכה עם שלוש קודם, לא? יקבל את השלוש, אז אתה רוצה להמשיך עוד מהקוסקוס? לא, אם נפתור, אם המען שלוש הוא... מעין שלוש, היא בלך לקטע מזון, מעין שלוש או שם? זה אני שואל אותו, הוא רוצה להמשיך לאכול מהקוסקוס? כן, אז אני לא יש בלך על קוסקוס על המחיה. היא בלך על מוציא. בלך על המזון על הכל. ויחמד, בלך את המוציא שהיא פותרת גם את המחיה הזאת. תסביר אותו. נכנס לספקות או שבלך על מוציא? תסביר אותו. מה? שסביר אותו. סעיף ב', בפרשת, במקוטי סעיף ב'. חבוד, תמר. צריך לשב בכבוד על השולחן, הדור בלבושו, כמו שיושב לפני גדולים. ובפרט בשעה שמברך ברכת המזון, וככתוב, זה אלי ואמביאו. ודרשו בזה ראשי תיבות, זה השולחן אשר לפני אדוני. וכמו שכתוב בחסד לאלפים. צריך לשב בצורה מכבדת על השולחן, הדור בלבושו. רבינו בחיי כותב, למה נקרא שמו שולחן? שולחן מלשון שולח. הקדוש ברוך הוא שולח ברכה לאדם דרך השולחן. לשון שליחה. וידבר אליי זה השולחן אשר לפני השם. אז אדם יושב בכבוד, גמרא אומרת שהשולחן של אדם דומה למזבח. בזמן שבית המקדש היה קיים, אז מזבח מכפר עליו. עכשיו בזמן הזה, אז השולחן של אדם מכפר. איך דברי התורה מכפרים? אז הזוהר כותב דבר אחד, שהוא נותן יאיב חולקה למסכנוי, זאת אומרת שהוא נותן חלק למסכנים, לעניים, זה דבר אחד. דבר שני שאומר דברי תורה על השולחן. זה שני דברים שהאדם זוכה שהמזבח מכפר עליו, שהשולחן של האדם מכפר עליו. כמו שזה רבי שמעון אומר, זה צריך להגיד דברים בשם רבי שמעון. רבי שמעון אומר שלושה שאכלו על שולחן אחד ולא אמרו על דברי תורה, כולו אכלו מזבחי מתים. ושלושה שאכלו על שולחן אחד ואמרו עליו דברי תורה, כולו אכלו משולחנו של מקורו. שנאמר וידבר אליי זה השולחן אשר לפני השם. אז בן ישחן כותב, מה זה כאילו אכלו מזבחי מתים? אם שלושה, ידוע שיש נשמות שהן מגולגלות בתוך האוכלים. יש ניצוצות קדושה שהן נשמות שצריך לתקן אותן. נשמה מתגלגלת, והרבה פעמים הנשמה שמתגלגלת בתוך האוכל, אז יש לה קרבה לאותו אדם שזה האוכל בא לו. זה לא סתם איזה מישהו שנידח ממנו נידח. מישהו שהוא קרוב אליו. והאוכל, הקדוש ברוך הוא ככה הקדוש ברוך הוא מזמן,
שהנשמה הזאת שצריכה תיקון, אז היא תתגלגל אצל אותו אדם שהוא יאכל, ואז טוב, תברך בכוונה, תגיד דברי תורה על השולחן, ברכת המזון, ואז אתה מעלה את הנשמה לתיקונה. זהו, הנשמה מקבלת את התיקון שלה, אומרים לה, היית אצל פלוני, קיבלת את התיקון. אבל אם הוא ברך, וזהו, לא עשה שום דבר, הנשמה מסכנה, צריכה להתגלגל עוד הפעם, עד שהגיע, עד שתגיע, לידי התיקון שלה. אז הוא אומר, שלושה שאכלו על שולחן אחד, ולא אמרו עליו דברי תורה, אז מה הם אכלו? אכלו את המתים שבתוך האוכלים, זקנים המתים האלו. הנשמה לא הגיעה לתיקונה, כאילו אכלו איזה מחם מתים. הנשמה לא הגיעה לתיקון שלה, צריכה להתגלגל עוד הפעם. אבל שלושה שאכלו על שולחן אחד, ואמרו עליו דברי תורה, כאילו אכלו מזה מחם מקום, כאילו אכל חלק מקורבן, כאילו אכלו משולחנו של מקום. כמה בן אדם היה מוכן לשלם, תקבל חתיכה מלחם ופנים. אתה כהן, אין בעיה. אנחנו ישראלים, לא יכולים. לחם ופנים. כמה בן אדם היה זה? שלחם ופנים היה 9 ימים. היו עופים אותו ביום שישי, לא, ולא דוחה שבת. עופים אותו ביום שישי, עורכים אותו ביום השבת יערכנו הכהן, ביום השבת עורכים אותו שם, מסדרים אותו בתבניות, 12 תבניות על שולחן לחם ופנים. וביום שבת הבאה, ככה הוא מונח, שבוע שלם, בלי קירור ובלי פריזר, בלי חומר משמר, בלי חומר משמר, בלי בטיח, כלום. שבוע שלם הוא נמצא שם, וביום שבת הבאה בבוקר, מוציאים את הלחם הישן, מחלקים את זה לכהנים, ושמים את הלחם החדש. 9 ימים בלחם שם הוא מונח, וכשהיו מוציאים אותו, למה הוא מונח 9 ימים? משישי. משבת לשבת. שישי, שבת, ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שבת. שבת בבוקר. 9 ימים היה מונח שם. אחרי 9 ימים... 9 ימים מונח, יותר מיום האפייה. לא, מיום האפייה. לא מונח. 8 ימים. מונח 8 ימים. מאפיית שם. אתם אוהבים דקדוק, זה לא שם בדקדוק. טוב, תעשו את זה. 91, קשה להאמין, מה? יוסיף דעת, יוסיף מחאות. קלף לך? תודה. אז זה להראות חיבתו של הקדוש ברוך הוא, היו מוציאים את הלחם הפנים בחג, בזמן הרגל, שכולם היו מגיעים לבית המקדש, היו מוציאים את הלחם הפנים ככה, לפני עם ישראל, היו אומרים להם, תראו איך זה יצא עכשיו חם מהצד, כאילו זה יצא עכשיו מהמאפייה. זה היה שלא תקבל קנייה, תזהה. ואיך הוא לא מדיע בשלוקות? שום דבר. כי יום מלקחו. כאילו עכשיו יצא מהתנות. אין זרורים את המקדש. איך זה? ואיזה טעם, ואיזה טעם היה לו? יבא, יבא. בשעיה שלו. שבת עם קוראים פרשת שבוע, זה נקרא, קורא פרשה על השולחן? בטח, יש לך משהו יותר טוב מזה. אני לא יודע. מה, עם ראשי, מסביר לה, חבר'ה? לא, ראשי, אל תהיה... שני מקרא לך דגור, מה אתה קורא? גם כל שאלתי אותך. שאלתי אותך. גם כל שאלתי אותך. אם אתה נגיד ככה עדיף, לא תקרא לא בשבת ולא יום חול פרשת שבוע. קודם כל תלמד איך לענות לאנשים. זה יותר חשוב מללמוד פרשת שבוע. 61, אלו. 61, מה קורה לך? אני רוצה להבין, מה? אבל בקבוק בירה עליו. אייניקן, השיטה אייניקן. אני הכרתי יהודי אחד, ירו בית שען. היהודי הזה... כשראיתי אותו, נזכרתי באיזה סיפור. עכשיו... בן שי מספר שהיה איזה אדם אחד שבא בליל שבת לבית. אני הייתי שם, והייתי ביחד עם אחי. אז כשהייתי שם, אז אמרתי לאחי, הגענו לבית שלו, הוא עדיין לא הגיע, חזרנו ככה בליל שבת לבית הכנסת לבית, טרחנו אצלו. אז אמרתי לאחי, הבן אדם הזה מזכיר לי את הסיפור. אז הוא לבד אמר לי, זה הסיפור, נכון. ככה, ביחד כאילו, אז בן ישחי אומר, היה פעם איזה אדם אחד, שבליל שבת, יריח איזה תלמיד חכם אחד. תלמיד חכם הזה רואה שהבן אדם הזה, לפני שהוא מברך את הילדים,
אז הוא מניח עליהם את היד שלו ואומר בקול, אלו ואלו נסחפים בבית הדשא. אז הוא החכם הזה אמר, מה, השם ישמו. זה כללה מה שאתה מערב אותם, אלו ואלו נסחפים בבית הדשא. מה, מה, באמת? הוא היה כזה תמים. הוא חשב שהוא שמע את החזן בבית הכנסת. החזן, כל מסיום קטע, במשנה באיזו מקומן, היה מעריך ככה. אז כשהחזן היה מגיע לאלו ואלו נסחפים בבית הדשא, אז הוא היה מנגן, מעריך. אז הוא התמים הזה חשב שאלו ואלו מסחפים בבית הדשא, זה ברכה, בשביל זה החזן מעריך. אז הוא אומר, אם זה ברכה, למה לא לתת את זה לילדים שלי? ברך אותה, אלו ואלו מסחפים בבית הדשא. אז בא החכם הזה אמר לו, מה זה אתה? אסור לעשות כזה דבר, אתה מקרב אותה. ומה שהם יסרפו, בלילה הוא חלה, אמרו לו מהשמיים, מה עשית טוב? אתה יודע שזה חביב בפני הקדוש ברוך הוא? למה אתה? אז הוא עושה את זה בתמימות? אסור לך אלכם כאלו. קם בבוקר אמר לו, אני חושב גם עוד פעם, זה גם שאתה אומר, זה אני טעיתי, טעות שלי. תמשיך, תמשיך, זה טוב מה שאתה עושה. למה? היהודי הזה, יש לו מנהג, שהוא כל ליל שבת, כל ליל שבת, אחרי הסעודה, הוא קורא את החומש עם רש"י על הפרשה. הוא לא מבין כלום ממה שהוא קורא, באחריות. הוא לא מבין שום דבר. הוא קורא את רש"י, אחד למעלה, שבע למטה, בקטועי אותיות, אבל היהודי הזה זכה שגם מהמאמרים שלו תלמידי חכמים. הוא לא תלמיד חכם, הוא לא יודע במה הוא עובד, באיזה עבודה, אבל בידע, בספר, הוא פשוט, אין לו שום ידע. בקושי לקרוא מהסידור הוא יודע. אבל מצד התמימות שלו, מצד ה... זה, הוא עושה את זה, מה שזה. כל אל שבת, פלא. לוקח את החומש, הוא לא מתייאש. בן אדם שלא מבין, אז הוא מתפוצץ. מה אני לא קורא? אני לא מבין פה כלום. בן אדם הזה לא מתייאש. קורא, קורא, קורא. תרש עם הדקדוק, תרש עם הזה. בן אדם ככה שוחק. תמים תהיה עם השם אלוקיך. אז זה ודאי שבן אדם שקורא, בן אדם שקורא תהילים והוא לא מבין. זה ודאי שיש לו שכר. אתה יכול להבין, אתה יכול ללמוד, הנה מה טוב. אם לא, תעשה מה שאתה יכול. אז זה מה שכתוב, שצריך לשבת בכבוד על השולחן, אז מספרים, החסד האלפים מביא את זה. זה סיפור ידוע, שמספרים על רבי ישראל נג'רה. רבי ישראל נג'רה היה בזמן האריזה. אבא שלו היה מתלמידים של האריזה. ואבא שלו חבר ספר לקח טוב, רבי משה נג'רה. רבי ישראל נג'רה היה בצפת, בסוף ימיו עבר לעזה. הוא קבור שם, ולכותו קבור שם. בעזה. בעזה, הוא קבור שם. אבל היה בצפת, רוב החיים שלו היה בצפת, הוא היה, אבא שלו היה מתלמידי האריזל. אבל הוא גם כן היה בזמן האריזל. האריזל ראה אותו, הוא ראה את האריזל. אחרי זה אני לא יודע למה, איזו סיבה שהייתה, הוא עבר לעזה. והוא כשהיה שר, ידוע שיש הרבה פיוטים, היערה דבש, זה שלו, הוא חיבר את הפיוט הזה. ידוך הרעיוני ששרים, זה הוא חיבר את הפיוט. יריבון העולם והעלמיה, זה הוא חיבר את הפיוט. הרבה פיוטים, תראו, הראשי תיבות שלהם זה ישראל, יא ריבון עולם, שבחין הסדר, רב רבין עובדך, אלעד הילה, למקדשך טוב, זה ישראל, ראשי תיבות ישראל. כל השירים האלו, הוא כשהיה שר למקדשך טוב ולקודש קודשין, היה ככה הולך ובוכה, שר את זה ובוכה, למקדשך טוב ולקודש קודשין. לקודש הקודשים, אתר דיבה יחדון רוחין ונפשין, אתה מקום שישמחו בו הרחות והנשמות, ויזמרון לך שירין ורחשין, בירושלם קרתה דשופריה בירושלים, העיר היפה. ככה היה שר, כשהוא היה שר, היו יונים לבנות, שהיו באות ומשוחחות ככה על, על המקום שהוא שר. אז שאלו את האריזל, האריזל אמר להם שזה מלאכי השרת שבאים לשמוע את השירה שלו. כשהוא שר מלאכי השרת, באים לשמוע את השירה שלו. אומרים שהיה איזה צייד ערבי שפעם רצה לצוד איזה יונה, ירה חץ, החץ חזר אליו, נתקע בו והוא נפל מת. פעם אחת היה יושב רבי ישראל נג'רה, היה חם מאוד בצפת, היה חם, לא היה מזגנים, אז הוא הרים ככה את השרוול שלו. הרים את השרוול, פתאום כל היונים פרסו כנפיים והלכו. מסכן, חלשה דעתו מאוד, מאוד היה עצוב. למה היונים הפסיקו?
אז הוא הלך ושאל את האריזל. אז האריזל אמר לו, אתה הרמת את השרוולים שלך. מה זה, ככה אתה יושב לפני המלך? לפני המלך אתה מגיע עם מצג כזאת? אתה צריך לשבת ככה, כמו ראש ממשלה שהולך לפגישה עם נשיא ארצות הברית, הטיפש הזה. איך הוא הולך להיפגש איתו? ככה, עם עניבה הולך מכובד, מה יבוא לה עם תקטרה, ככה וזה? זה לא מכובד. הוא ידבר אליי, זה השולחן אשר לפני השם, אתה יושב לפני הקדוש ברוך הוא. מלכי השרת באים לשמוע את השירה שלך, אז הוא עשה תשובה, חזרו היונים עוד פעם בחזרה והם ישבו לשמוע את השירים שלו. וכשהוא נפטר, יונים לבנות באו וליוו את המיטה שלו. ככה מספרים, זה סיפור ידוע, מביאים אותו הרבה, גם החסד האלפיים, גם רבי ששון וחיים משה, היה יישוב בעזר, גם החמדת ימים, היה יישוב, אם הוא שם, מנוחתו כבוד, היה יישוב. בכל אופן, מכאן נלמד... אז אני לא שבת על ישראל, מה? אז אני לא שבת על ישראל. למה? המובטחת. המובטחת אתה שייכת. לשבת פשטים, גם אשקלון. המובטחת, המובטחת שייכת, בטח שייכת. אבל יש לו כמה משהו אחר, אבל יש שייכת. המובטחת שייכת ועוד עכשיו... רב, למה קוראים לאריזה, לאריזה? מה תקרא? רב גדול, זה הצעה, זה למה אריזה? זה אז בכלל, אדם פשוט קוראים זה. אה, אדם... על הרשב"א אתה בכלל לא אומר זל. על משה רבנו אתה אומר רק עליו השלום. דוד המלך, רק עליו השלום. זה עוד איזה מעמד. בדרך כלל אומרים על אדם פשוט. זל אומרים זכרונו לברכה. זכרונו לברכה מהרש"א במסכת קידושין כותב, שזכרונו לברכה אמרו על אברהם אבינו. הוא אומר, זכרונו לברכה אומרים גם כשבן אדם חי. זכרונו לברכה. אני מזכיר את הבן אדם הזה, ואני מברך אותו. אז הרב אומר שאתה יכול להגיד לו זכרונו לברכה? כן. זה ביזיון. לא אומרים. המדרש אומר, כשאדם מזכיר שם צדיק, יגיד זכר הצדיק לברכה. אז זהו, זה הצדיק. כשאדם אומר, כשאדם מזכיר שם רשע, שם רשעים ירכב. אבל, זה לא ביזיון אם אתה לא אומר, העיקר שזכר צדיק, זהו, זה מה שאתה מכתיר אותו, צדיק. הוא היה חסיד, היה מקובל, היה... מלובן, היה, זה מה שזה, זה התואר. אבל בגלל שהוא צדיק בתוך הזל כבר שיבחת משהו. ברור. בדורות שלנו... כשאתה אומר לזל זה פשוט. לא, זה לא פשוט. זה הכל אחר הולך אחר כוונות הלב. רק בדורות שלנו, אז אם אתה לא כותב, זה הצוקלה, לא, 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 עם 5 למד ו-10 ה, אז זה לא נקרא שאתה מכבד אותו. זה דברים שבדור שלנו. לא, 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 לא. ככה כותבים, זה הצוקלה, לא, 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 לא. תשאל את מי שכותב. שמה בסוף שיר. טוב, אם בחוקותיי תלכו. אז זה בכל אופן זה אדם צריך. אדם צריך להיזהר. שבן אדם, לפחות, אדם צריך לשבת בכבוד ליד השולחן. ביותר אדם צריך להיזהר, שומר ברכת המזון. בן אדם נמצא בשפת הים. רוצה לאכול, רוצה לברך. אין ברכת המברך, עם בגד ים וככה, חצי גוף גלוי. זה לא מכובד. ברכת המזון, יותר מעמידה, יותר מתפילת 18. זה דאורייתא, ברכת המזון דאורייתא. כאן אתה תחכה, 5 דקות לא יקרה כלום. אחרי שתתלבש, שב תאכל, כתוב, ואכלת ושבעת וברכת. ואכלת ושבעת, תחלק את המילה לשתיים. ושב עת וברכת. ואכלת ושבעת זה שב עת וברכת, זה ההמשך של הפסוק. בשעה שאתה מברך, אז תשב. ואדם מברך, הוא ככה, לטייל, הלוך חזור, הלוך חזור. אם חכמת, חכמת לך, ואם נצת לבדך טיסה. בן אדם שמברך, אז כמו שדיברנו אתמול, בן אדם גורר תורה לעצמו. מה, אסור רואה שמחוצה קצת? לא ככה, זה בן אדם שיושב חצי גוף גלוי. תפיות. לא, אבל קודם צריך להיות רק לפה. זה רבי ישראל נג'אר, לפי המעלה שלו, היה רב גדול. לא, עדיף, תנו את הדעס. לא יכול להניח אותה. לא, בברכת המזון, עדיף. טוב, בסדר. אם בחוקותיי תלך, תפסיק שגיע.